יש? לא? לדבר בזה וזהו? להוריד את המדונה? לדבר, שומעים. או, בוקר טוב, מה נשמע? שמעו, לעמוד פה על הבמה מול כל כך הרבה בתי עסקים בינוניים וקטנים, אתם בכלל לא נראים בינוניים וקטנים מפה, אתם נראים נורא גדולים. היו פה שני פוליטיקאים הבוקר? או שלושה? שניים. מה אני אגיד לכם? טוב, הקאונטר פה הולך ועוזה לי, ואני רוצה לספר לכם על 2014, שהייתה שנה שנחשבת כשנה מאוד משמעותית בעולם אמצעי התשלום והמערכות הפיננסיות בכלל. אני מבטיח לכם, היי ליאת, אני מבטיח לכם שהיום אני אתן לכם קצת סיפורים מעניינים על 2014, שבאמת הייתה שנה מדהימה. וכמו שאיינשטיין ביקש, נעשה את זה מאוד מאוד פשוט, עם הרבה תמונות, שני סרטים ושלושה טיפים, מבטיח לכם, ובסוף תראו איך הכל מתקשר לעולם העסקים הקטנים. תראו, 2014 בעצם התחילה כבר בשלהי 2013. מכירים את הלוגו הזה? זה לוגו של רשת שיווק מאוד לא קטנה, היא עסק מאוד לא קטן בארצות הברית, קוראים לו טארגט. הרשת אולי השנייה או השלישית בגודלה בארצות הברית, בסוף שנת 2013, איפשהו סביב מה שקוראים בלק פריידיי, הרשת הזאת ספגה אובדן של פריצה למערכות המחשב שלה, שגרמו לדליפה של 40 מיליון פרטים של כרטיסי אשראי בארצות הברית. 40 מיליון פרטים של כרטיסים נחשפו, ומאז ועד היום העולם לא נראה אותו דבר, מכיוון שמחצית מאזרחי ארצות הברית אמרו בכל מיני סקרים שהם לא יסכימו לקנות ברשת שיווק שבה הנתונים לא מובטחים כיאות. הדבר הזה גרם לכך שארצות הברית בעצם פינתה את כל הרשתות הלא רלוונטיות, החיים כבר לא נראים אותו דבר, ונכנסה לעולם חדש, עולם שאנחנו קוראים לו בתעשייה שלנו EMV. EMV זה ראשי תיבות של Europe, Pay, Mastercard וויזה, זה תקן בינלאומי להבטחה של עסקאות, או באינטרפטציה הפרקטית שלו, זה צ'יפ קטן שנמצא על כרטיס האשראי, שמצריך הקשה של קוד סודי בכל רכישה. ארצות הברית חשבה שהיא לא תיכנס לעולם הזה, שהיא לא תהיה שם, היא חשבה שעלות החלפת המסופים בבתי עסק גדולה מהיקף הנזק, אבל אחרי מה שקרה בטארגט, ארצות הברית כבר שם, והיא כבר שם בגדול, אובמה חתם על צו נשיאותי, והעסק שם רץ, גם במדינת ישראל, החל מאוקטובר השנה, העסק הזה מתחיל לעבוד. חבר'ה, תתחילו לשנן את הקודים הסודיים של הכרטיסים, כי מהשנה הבאה תצטרכו להקיש אותם בכל עסקה במדינת ישראל. לפרק הבא אני קורא מעבר ממערב למזרח. אתם מכירים את הבן אדם שנמצא שם למעלה משמאל? כנראה שלא. יש 1.5 מיליארד כאלה סינים, אולי כבר כמעט שניים. כתבתי לי את זה שאני לא אשכח. חברת יוניון פיי, מישהו מכיר אותה? מישהו שמע עליה? יוניון פיי, קוראים לה חברת האשראי הגדולה ביותר שלא שמעתם עליה, כי זו חברה שהנפיקה בשנה שעברה למעלה מ3.5 מיליארד כרטיסי אשראי של המותג יוניון פיי, והיא בעצם חברת האשראי הגדולה ביותר בעולם. ובשביל שאני ממש לא אתבלבל, כתבתי לעצמי שבחצי הראשון של שנת 2014 בוצעו במותג הזה למעלה מ-2.5 טריליון עסקאות. 2.5 טריליון זה 2.5 שיש אחריו 12 אפסים. אז בהיקף של העסקאות היא שנייה רק לויזה שמחזיקה במקום הראשון. אבל חבר'ה, הסינים באים, והסינים are here to stay, ולא צריך לזלזל בכוח הסיני הזה, וכל מי שיש לו עסק יודע את המשמעות של לא לזלזל בכוח עולה. גם אפל עשתה לנו משהו מאוד דרמטי השנה, היא נכנסה במהלך ספטמבר לעולם אמצעי התשלום, והשיקה את האפל פיי, והחזירה לחיים את כל מי שחשב שהארנק הדיגיטלי והארנק האלקטרוני גוסס או הולך למות. וחבר'ה, כשאפל נכנסים לדברים, הם נכנסים בעוצמה ובכוח ובהרבה הרבה יכולת שיווקית. כנראה שבעוד כמה שנים שנסתכל על 2014 נגיד וואלה, זו הייתה השנה שתעשיית אמצעי התשלום הפכה להיות מה שתעשיית המוזיקה הפכה להיות כשאפל נכנסה אליה. אם אתם לא מכירים MCX, אז כנראה שלא הייתם בארצות הברית בשנה האחרונה, מכיוון ש-MCX, או ראשי תיבות של Merchant Customer Exchange, זה קואליציה של למעלה מ-60 רשתות, תראו איזה רשתות ענקיות,
זה של, וזה וולמארט, וזה קיימארט, וזה 7-11, וגם טארגט שלנו מקודם נמצאת שם למעלה. כל הרשתות האלה התאגדו, והחליטו שהן לא רוצות יותר לעבוד עם בנקים או עם חברות כרטיסי אשראי. הם פיתחו לעצמם גם יכולת סליקה וגם ארנק אלקטרוני, ואמרו, אנחנו עושים לבד. תחשבו שבארץ כל רשתות השיווק הייתו מתאגדות ואומרות, לא רוצות יותר לעבוד עם ויזה, לא רוצות לעבוד עם מאסטרקארד. אז ה-good news מבחינתי, כי אני עובד שם שהעסק הזה לא הצליח בארצות הברית, ה-bad news שהם ממשיכים לנסות. אז לכו תדעו לאן זה יוביל אותנו. אבל, שימו לב, הרשתות תופסות פוזיציה, מרימות ראש, אנחנו עדיין לא יודעים מה יהיה ההשפעה של זה, אבל בטח שתהיה לזה השפעה מכריעה. והדבר האחרון שרציתי להראות לכם בציורים, זה חנות של Barnes & Noble, מכירים? רשת שמה מוכרת, יודעים? ספרים, נכון? זה חנות ממנהטן, יש כאלה מעל 1,100 בארצות הברית, באירופה עוד כמה מאות. בדרך כלל הם נראות אותו דבר, חזית יפה, מלאה בחלון ראווה, המון ספרים יפים. נראית יפה החנות, נכון? חנות ספרים מעוגנת, מסורתית. אפשר להריח מפה את הריח של הספרים, נכון אורן? זהו שלא, כי זה לא חנות של Barnes & Noble. זוהי חנות של לא אחרת מאשר אמזון. אמזון, שהמציאה את המסחר האלקטרוני. אמזון, שאמרה, אני לא צריכה את חוויית הקנייה, מה שנקרא. לא צריך לדפדף בספר בשביל לקנות אותו. אנחנו חיים רק ברשת. אנחנו לא צריכים להריח דפוס, פתאום אמזון מבינה שעדיין כנראה יש משמעות למיקום הפיזי, עדיין יש משמעות לעובדה שיש עקב בקרקע, כמו שקראנו לזה בצבא. אני לא יודע אם זה יצליח, אבל בטוח שמדובר פה לא פחות ממהפכה. אז תכף אני אדבר על מהפכות אחרות, אבל תזכרו, אפילו אמזון הגדולה החליטה שהיא נמצאת גם בעולם הפיזי ולא רק באינטרנט. אבל אם כבר באנו לכנס לעסקים קטנים ובינוניים, SME, SMB וכל ראשי התיבות היפים האלה, רציתי לתת לכם כמה טיפים מה לעשות בג'ונגל הזה, המסחרי הזה שבו אנחנו נמצאים, ואני רוצה להגיד לכם שני דברים מאוד מאוד חשובים. הפלטפורמות מתאחדות, זה אחד, ושתיים, האמפוס או המובייל פוס שולטת, כמו שהבת שלי הקטנה אומרת. ותכף אני אסביר לכם מה המשמעות של זה. שימו לב מה קרה בשנת 2014. בשנת 2014 כמות מכשירי הסלולר מכל הסוגים ומכל המינים חצתה, עברה את כמות המחשבים הנייחים. יותר סלולר ממכשירים נייחים. מה המשמעות? שכנראה הדבר הזה הקטן שהולך איתנו לכל מקום, אפילו עכשיו תוך כדי שאני בהרצאה, הדבר הזה נמצא עליי פה איתי, כנראה שזה פה, ומי שלא יכין את עצמו, ומי שלא מתכונן, ומי שלא נמצא בעולם הזה, כנראה לא קיים. תראו איך נראה המסחר הבינלאומי. יש למעלה מ-30 טריליון דולר עסקאות שנעשות מדי יום, זאת אומרת, בסך הכל 30 טריליון עסקאות בשנה שנעשות מדי יום בחנויות וברשתות ובמקומים פיזיים, הדבר הזה גדל מדי שנה ב-2-3%. המסחר האלקטרוני מכיל נכון להיום, רק זה נתונים של שנה שעברה, זה יכול להיות שהם טיפה יותר גדולים, אבל בערך כטריליון, זאת אומרת 1 חלקי 30 מהמסחר הפיזי, אבל הוא גדל בקצב של 20% מדי שנה. ותראו מה קורה למובייל. המובייל בתחילת השנה שעברה עמד רק על 300 מיליארד, דהיינו 0.3 טריליון, אבל הוא גדל ומכפיל את עצמו מדי שנה בשנה. וזה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו, משהו שאי אפשר להיות אדישים אליו, זה משהו שמשפיע על כולנו, במיוחד עלינו בעלי עסקים. ואת הדוגמה הבאה אני רוצה לתת מהסינים החמודים. מישהו מכיר את הלוגו הזה שראינו פה? נכון? מי אמר עליבאבא? חניך מצטיין. שימו לב מה קרה, סליחה, באליבאבא, ביום הרווקים, שמעתם על יום הרווקים הבינלאומי האחרון? ה-11 ל-11-14 היה יום הרווקים הסיני, שבו אליבאבא מכרה בארצות הברית, בסין, בעצם בכל העולם, אני אגיד לכם את המספר, אתם לא תאמינו, 9.3 מיליארד דולר, 9.3 מיליארד דולר עסקאות ביום. במדינת ישראל מדי חודש
כל חברות האשראי ביחד מגלגלות מחזור של קרוב ל-10 מיליארד שקל. בואו נעשה את התרגום, 10 מיליארד שקל זה בערך 2.5 מיליארד דולר, 9.3 חלקי 2.5, חברים, מה שעשו ביום הרווקים הסיני באליבאבה, שווה לבערך היקף פעילות כרטיסי האשראי של כל מדינת ישראל בערך ב-4 חודשים. יום, 4 חודשים. והנתון היותר מדהים בכל הסיפור הזה, שמחצית מהמחזור הזה נעשה איך? במובייל. לא במחשב השולחני, לא במחשב בעבודה, גם, חצי. אבל חצי במובייל, בטלפון סלולרי, באייפד, באייפון, בטאבלט אחר. ולכן, לקח מספר אחד, שיעור מספר אחד, חברים, אל תפספסו את מהפכת המובייל. בשביל להיות רלוונטיים בעולם שלנו היום, חייבים להיות במובייל. אמפוס שולט, תתתתת, אמרנו, וזה נכון, כי האמפוס, שזה ההתקן הקטן והחמוד הזה, שהצגנו פה לפני שנה, רואים? זוכרים את הקטנצ'יק הזה שמתחבר, אורן, אתה זוכר? שדיברנו עליו שאולי זה יצליח ואולי לא? אז מזה שנה כבר העסק הזה חי, קיים, פועל ובועט במדינת ישראל, ואלפי קמעונאים קטנים וזהירים, אלה אמרה קודם זהירים, יודעים שהם יכולים לכבד כרטיסי אשראי ולהפסיק לרדוף אחרי הכסף. לוכדי נחשים, מאלפי דובים, מוליכי כלבים, קוסמטיקאים, רואי חשבון, עורכי דין, בודקי מזוזות, מי שאתם רוצים, כולם במהפכה, כולם כבר נמצאים שם. למה? כי זה קל, זה זמין, זה נותן טיפול כולל לכל מה שהלקוח רוצה, עם תשתית מאוד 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 נוחה, והכי חשוב, הכי חשוב, התהליך הוא חלק, הוא לא מפריע, תראו מה קורה, פרסומת של ויזה מלפני כמה שנים, שהתהליך לא עובד חלק. תורידו את האורות בבקשה. אין לי סאונד. The Visa check card. Because money shouldn't slow you down. Life takes faster money. Life takes Visa. Okay, מה שנקרא, a word from our sponsors. אבל זה מה שהיה לפני כמה שנים, הלהיט הגדול ביותר, Visa Cash. ומאז ועד היום, העסק השתנה, חנויות יודעות לעבוד גם במובייל, ולכן אני אומר לכם, אל תקלקלו את מה שעובד. אם יש תהליך מחירה סדור, ידוע, תשתדלו לקחת את האמצעים, שעוזרים לכם לשמר אותו ולקיים אותו. והדבר השלישי והכי חשוב, וכאן אני מסיים, מבטיח, כאן אני מסיים, זה תנו ערך ללקוחות שלכם. אל תשכחו שזה הדבר החשוב ביותר. אם הלקוח שלכם לא נושא איתו למשל מזומן, אז תדאגו לתת לו ערך כזה.